TradingView מבצע Black Friday 2024. Black Friday TradingView. ערך את כלי המסחר האולטימטיבית שלך. התכוננו למבצעים עפים. ביום שישי השחור הקרוב, TradingView מציע הנחות מדהימות על תכונות הפרימיום שלה. בין אם אתה סוחר ותיק או רק מתחיל את המסע שלך, ל-TradingView יש את הכלים והמשאבים הדרושים לך כדי להצליח. למה לבחור ב-TradingView? תרשימים עוצמתיים. תהנה מתרשימים הניתנים להתאמה אישית עם מגוון רחב של אינדיקטורים, כלי ציור ומסגרות זמן שיתאימו לסגנון המסחר שלך. ניתוח מתקדם. השתמש בכלי ניתוח טכניים, נתונים בסיסיים ויכולות בדיקה לאחור כדי לקבל החלטות מסחר מושכלות. מסחר חברתי. התחבר לסוחרים אחרים, שתף רעיונות ולמד מאנשי מקצוע מנוסים. אינטגרציה עם ברוקרים. קשר בצורה חלקה את חשבון TradingView שלך לברוקר המועדף עליך לביצוע מסחר קל. מבצעי בלק פרידי. במהלך אירוע מוגבל לזמן הזה, אתה יכול לצפות להנחות משמעותיות על חברות פרימיום, קבל גישה לתכונות בלעדיות כמו פיינסקריפט, התראות ועוד. כלי תרשימים. שפר את הניתוח שלך עם כלי תרשימים ואינדיקטורים מתקדמים. משאבים חינוכיים. נצל את היתרון של קורסים, סמינרים מקוונים ומאמרים כדי לשפר את כישורי המסחר שלך. אל תפספסו. מבצעי בלק פרידי זמינים לזמן קצר בלבד. השנה, ככל הנראה, תתחיל מ-21 בנובמבר עד ה-29 בנובמבר 2025. היכנסו עכשיו לרשימות ההמתנה בכתובת http://info-seekers.com/tiv Black Friday 2024